ואני זקן מאוד, ועדיין אני יניק צעיר מאוד לגמרי, היינו יאנג. ולא התחלתי עדיין לחיות כלל, ואף על פי כן אני זקן מאוד. ואז הקבצן העיוור, למה הוא נאמר להם מתנה? הוא אמר להם, אני כמתנה, אני אתן לכם את החיים הארוכים שלי. ואז הוא אומר לכם, תדעו לכם שאני זקן מאוד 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 מאוד, ואף על פי כן אני צעיר מאוד, שזה בעצם שני הפכים. עכשיו, בפשיטות, איפה שני ההפכים האלה של הצעיר והזקן מתחברים? מחוץ לזמן. כי אם אתה מחוץ לזמן, אפשר לומר שאתה מאוד צעיר כי עוד אין לך זמן, כי אתה עדיין לא קיים. ומצד שני, אפשר לומר שאתה מאוד זקן, כי אתה יותר זקן מהזמן. שבפשיטות זו, שזה בעצם אומר, אני זקן מאוד, כי מה יותר זקן מהזמן? מה שיש מחוץ לזמן. האין זמן הוא יותר גדול מהזמן, כי הזמן עשוי מאין זמן. אז האין זמן הוא יותר גדול מאשר הזמן, הוא עוד נמצא עוד לפני הזמן, מה שנקרא עתיק הסתימה לפני הזמן. ומצד שני, אני עדיין צעיר מאוד לגמרי, למה? כי עדיין עוד לא התחלתי בכלל להתהוות. שמה זה אומר בפשיטות? בפשיטות, הכוונה היא שהוא נתן להם את השכל שמעל הזמן. מה הכוונה את השכל שמעל הזמן? השכל שמעל הזמן פירושו השכל של האחדות, ההבנה שהכל אחד. זה ההבנה שהכל אחד, אם הכל אחד, אז אתה מאוד זקן. למה אתה מאוד זקן? כי שום דבר לא משתנה אף פעם. כי מהותך היא נצחית, אז אתה מאוד זקן. אבל בצד שני, אתה גם עדיין צעיר לגמרי. כי אם הכל אחד, אז המקום והזמן הם אחד, אז שום דבר לא קיים, אז ממילא אתה מאוד צעיר. ואף על פי כן אני זקן מאוד. שימו לב לנושא של ההפכים. ושני ההפכים האלה, שניהם זה בחינה אחת. כי זקן מאוד וצעיר מאוד, שתי הבחינות האלה, שתיהן נמצאות מחוץ לזמן. כי רק מחוץ לזמן עדיין אין לך הוויה, ולא התחלתי עדיין לחיות כלל. שזה דרך אגב, רבי נחמן אמר שהמשיח, שאלוהים מדבר איתו, ואז אומר לו, אני היום הלדתיך, שהמשיח יחווה שהוא היום נולד. אבל שימו לב שכאן רבי נחמן אמר, ולא התחלתי עדיין לחיות, כי יש בזה כמה בחינות. יש בחינה של עכשיו נולדתי, יש בחינה של, ויש בחינה של עדיין לא התחלתי לחיות כלל. עדיין לא התחלתי לחיות כלל. מה זה נקרא עדיין לא התחלתי לחיות כלל? מה שנקרא אבן. משם רואה אבן ישראל. אבן, אב ובן כאחד. אב ובן פירושו שהבן נמצא באחדות עם אביו, כמו לפני הבריאה. כי הבן מלך, ברגע שיש לו את השכל של האחדות, אז הוא בעצם המלך בכבודו ובעצמו. זה נקרא שהבן והמלך מחוברים, שהבן יודע שהוא המלך. זאת אומרת שהאפשרי המציאות חווה את עצמו כמחויב המציאות ממש. מחויב המציאות פירושו מה שיש לפני המקום ולפני הזמן. זה נקרא מחויב המציאות. ולא אני בעצמי אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול. מה זה? ואז הקבוצן אומר להם, זה לא אני רק מספר לכם שאני כל כך זקן ושעוד לא התחלתי לחיות, אלא יש לי על זה גם הסכמה מהנשר הגדול. מה זה נקרא הנשר הגדול? הנשר הגדול פירושו שכל גדול. נישא דא מוחא. רבי נחמן אומר, כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף. רבי נחמן אומר, הנשר זה המוח. זאת אומרת שרבי נחמן אומר, יש שכל מאוד גדול שהוא בעצם, בעצם נותן לי אישור על הנושא הזה. ובעצם רבי נחמן עכשיו מסביר את השכל של מה שהוא אמר, שהוא בעצם מאוד זקן, ובצד שני הוא גם מאוד צעיר. ואספר לכם מעשה. כל זה הוא דברי העיוור עליו. ואז העיוור עכשיו מספר סיפור לאותם שני ילדים. כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות הרבה על הים. פעם אחת הוא קבוצת אנשים שנסעו בכל מיני ספינות על הים. ובא רוח שערה ושיבר את הספינות, ואז זה הרוח שרה ששברה את הספינות, ואנשים ניצלו, ובאו אל מגדל אחד, ואז הם באו לאיזה מגדל, ועלו אל המגדל, ומצאו שם כל המאכלים ומשקות המלבושים וכל מה שצריכים, והיה שם כל טוב וכל התענוגים שבעולם. עכשיו, מה הנמשל של האנשים, הספינות, מה הנמשל? אז קודם כל כבר בהמשך הסיפור, הוא אומר להם, חזרו לספינות שלכם, והספינות הכוונה הגופים. מה זה אומר פרקטית? חזרו על הספינות שלכם שהם הגופים שלכם שנשברו שיחזרו ויבנו. אתה חזרו אליהם, מה זה אומר פרקטית? אז הפירוש הפשוט, מה שמקובל להסביר,
שאנשים היו בעולם הזה והיו בספינות בתוך גוף, ואז הם איכשהו עזבו את הגוף וקרה להם איזה סיפור כלשהו, כן? רבי נחמן אבל מבאר בליקוטי מוהר"ן שספינה זה בלשון ספון וחשוב. זאת אומרת, ספינות הרבה זה לאו דווקא הגוף. זאת אומרת, גם הנשמה היא נקראת גוף. האני של האדם הוא בעצם ספינה. כי הדרך האני שלך, דרך התודעה שלך, אתה חווה את כל, את כל האירועים. זה גם כן סוג של ספינה. והספן של הספינה זה גם כן אתה. אתה הספן של הספינה. אתה, האני שלך, הוא גם כן הספן של הספינה. ובא רוח סערה ושיבר את הספינות. עכשיו, פה בעצם מדובר על פרספקטיבה של שילום שכר. מדובר על פרספקטיבה של שילום שכר, שכביכול הם היו בתוך ספינות, ואז הם השתברו להם הספינות, ואז הם הגיעו לאיזה מגדל, והיה להם שם שכר וכו' וכו' וכו', ואז הם עשו איזה תחרות, תכף יסופר לתחרות, ואז בסוף הנשר אמר להם, אתם תחזרו לאוצרות שלכם ואתה תבוא תעמוד איתי, אוקיי? עכשיו, הנושא הזה של השכר, כפשוטו, כביכול מדובר על העולם הבא, אוקיי? זאת אומרת, נשברו להם הספינות, כאילו עזבו את הגוף, הגיעו לאיזה מגדל, הגיעו לאיזה, נגיד לבית דין של מעלה, הגיעו לאיזה מקום, ואז דנו אותם, וכל אחד נתנו לו את מה שמגיע לו. אבל העניין האמיתי הוא, שכל העניין של העולם הבא, ושל בית דין של מעלה, ושל השכר, ושל העונש, וכל הסיפורים הנפלאות האלה, והגן עדן, והגיהנום, והמלאך המוות, וכף הקדמה, והשדים, והרוחות, וכל הסיפורים והעניינים, זה הכל קיים בזה העולם ממש. עכשיו, זה נכון שגם כשאתה מת, זה גם כן קיים, זה נכון, אבל הסיפורים הם פה בעולם הזה, אין הבדל במה שקורה פה למה שקורה אחר כך. ומי שחושב שיש הבדל, זכותו לחשוב שיש הבדל, כן, אנחנו לא נגד כל אחד שחשוב מה שבא לו, אבל מצד אמת אין הבדל, כי כבר פה בעולם הזה יש את כל העניינים כולם, ושילום השכר הוא פה בעולם הזה. רבי נחמן אומר, ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בגין ביאת שמשו, דיינו לקבל את השכר אחרי מותך, ביומו תיתן לשכרו. השכר תקבל אותו עוד שאתה חי. אני אסביר פה עכשיו את המהות של העניין. הכוונה היא שבעצם, רבי נחמן אומר כזה דבר, רבי נחמן אומר, כיוון שמת אדם, נעשה חופשי מן התורה ומן המצוות. רבי נחמן אומר, ברגע שבן אדם מת, נעשה חופשי, הוא מתחיל לחפש אוצרות באמצעות התורה והמצוות. זאת אומרת שכל בן אדם ובן אדם יכול לחפש אוצרות לפי כמות המצוות והמעשים טובים שהוא עשה. אבל רבי נחמן אומר שאצל כולם נגמר להם בשלב כלשהו היכולת לחפש. נותנים לך, יש לך סכין לחפש, תחפש, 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 אוקיי, סיימת, נגמרו לך הנרות. כל מצווה שאתה עושה יש בנר, היא נותנת לך נר. ובשלב כלשהו בעצם נגמר לך הנרות לחיפוש, אבל אם אתה צדיק אמיתי, אז אף פעם לא נגמרים לך הנרות של החיפושים, ואתה בעצם יכול לחפש לנצח מה שאתה רוצה. עכשיו, הדברים האלה הם מתרחשים פה בעולם הזה. פה בעולם הזה בעצם הכוונה היא כל אחד ואחד יש לו שכר, בעצם מדובר על החוויות הרוחניות של האדם. ומה זה מגדל? אני תכף נחבר פה את הכל. מה זה מגדל? מגדל הכוונה שכל. רבי נחמן אומר, הר, הר זה שכל, ההר הגדול, הר פירושו שכל, פירושו תובנה. ובאו אל מגדל אחד, הכוונה הגיעו לשכל מסוים, שכל מאוד גדול. ועלו אל המגדל, והנשר זה השופט שיש שם באותו שכל, כאילו הכוונה השכל העוד יותר גדול שנמצא שם במגדל, כי הנשר נמצא על המגדל. בשורה התחתונה רבי נחמן בעצם מנסה לדבר על בחינת התחדשות שיש לכל אחד ואחד בעולם, כי השכר של האדם זה ההתחדשות. זאת אומרת, ככל שבן אדם מתחדש יותר, הוא חווה יותר התחדשות, זה בעצם השכר שלו, עד כמה התחדשות אתה חווה בעולם. עכשיו רבי נחמן אמר, כל הצדיקים בעולם הגיעו למה שהגיעו וזהו, ולא התקדמו יותר. הוא אמר, אבל אני עולה מדרגה לדרגה. עכשיו מה שרבי נחמן בעצם בא להגיד פה,
הלכו אנשים בספינות הרבה על הים, זאת אומרת, אנשים חיים בתוך גוף גשמי, איזה ים, העולם הזה אפשר לקרוא לו ים, אפשר לקרוא לזה ים החוכמה, כוונה נמצאים פה, הרבה אנשים נמצאים בתוך ספינות על הים, שזה בעצם הרבה תודעות נמצאים בעולם שלנו, ובא רוח שרה ושיבר את הספינות ואנשים ניצלו. פה רבי נחמן אומר, אנחנו עכשיו נשפוט את הדרגה הרוחנית של האנשים האלה מהצד של הנשמה. והאנשים ניצלו. מה זאת אומרת האנשים ניצלו? רבי נחמן אומר, אנחנו, האיש, האדם, הוא לא הגוף שלו, האדם הוא התודעה, הנשמה שחובה את המציאות, זה האדם. והרוח שרה בא איזה משהו ושבר את הספינות והאנשים ניצלו. זאת אומרת שכביכול אנשים מגיעים לאיזה שכל. אני אתן עוד איזה נקודה. רבי נחמן אומר, לעתיד שעבר משיח, אז מי שלא מקורב אליי, ייתנו לו יין לך, ייתנו לו יין לשתות, יעבדו עליו עם יין מזויף. ויגידו לו, הנה, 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 כמו, ואז הוא יתלהב מהסיפור הזה, כמו נגיד הננחים. הם אומרים, נא, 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 נחמן אומן. עכשיו, הם בטוחים שזה השיר שיתגלה לעתיד לבוא. כן, אין להם שום קשר, שום חיבור למציאות. אבל הם מתלהבים מאוד מהשיר הזה, זה מה שנקרא יין מזויף. הם מלמלים מילים, הם חושבים שזה הגאולה. זה שכל מצומצם. עכשיו, זה בעצם המאכלים והמשקאות והמלבושים וכל מה שהם צריכים, מה שהם כל טוב וכל התענוגים שבעולם. למה אני מחדד את הנושא הזה? קודם כל, מכמה סיבות. דבר ראשון, צריך להבין שכל הנושא של שילום השכר הוא פה בעולם הזה ממש. פה בעולם הזה בזמן אמת, אנחנו לא, אלוהים לא משלם בצ'קים דחויים, הוא משלם במזומן בזמן אמת. תוך כדי שאתה מבצע את הפעולה, משלמים לך. רמת הדבקות שלך זה עצמו, השכר והעונש שלך, זה דבר ראשון. דבר שני שצריך להבין, שלמרות שמצאו שם את כל המאכלים, המשקאות, המלבושים, היה שם כל טוב וכל התענוגים שבעולם, אף על פי כן, הכל שם היה מזויף. למה מזויף? כי גם בסיפור על עבדת בת מלך, גם כאן מסופר שאת בת המלך לקחו לאותו מלך רשע, ובאה שם את כל התענוגים, את כל השעשועים, את כל הדברים וכו' וכו', אבל אמרה לו, המקום הזה הוא לא טוב. למרות שהיה שם את כל הדברים, המקום הזה לא היה טוב אמיתי. ולמה אני מחדד את זה? כי הקבצן העיוור לא נשאר שם במקום הזה. הקבצן העיוור הלך עם אלוהים בכבודו ובעצמו. הנשר זה כביכול השכל של אלוהים. ובהמשך הסיפור, הנשר אמר לקבצן, אמר לו, תקשיב, אתה תבוא איתי. עכשיו, אם אלוהים אומר לך, תבוא איתי, אז זאת אומרת שאיפה שאלוהים לא נמצא, זה נקרא גיהנום. כי הדתיים, לדוגמה, מפנטזים בפנטזיה שהם הגיעו לגן עדן, ושיהיה להם שם כל טור ותענוגים וסיפורים ועניינים. כן, תענוגים רוחניים כאלה ואחרים. אבל דבר אחד, ובאמת בסוף הם יקבלו את זה, כן? הוא אומר להם, שובו לצורת שלכם, אין בעיה. כל מה שאתם רוצים תקבלו, מה שאתה רוצה תקבל? שזה בעצם נותנים לבן אדם את מה שהוא מתאווה, אוקיי? אנשים רודפים אחרי תאוות, נותנים להם את מה שהם מתאווים, אבל מה לא נותנים להם? את מה שהקבצה, את מה שהנשר אמר לקבצן, אמר לו, ואתה בוא תהיה יחד איתי, אתה אל תלך איתם, אתה תהיה איתי, מה הכוונה? עכשיו, רבי נחמן אומר, שלמות יש רק להשיג, כי אתה כמוני ממש, זה מה שאמר לו הנשר לקבצן. כי רבי נחמן אומר, שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כולם חסרים. ומי שנכלל בו הוא יש לו שלמות, רק מי שנכלל בין סוף רק הוא יש לו שלמות. זאת אומרת, יכול להיות לך כל המאכלים והמשקאות, המלבושים וכל התענוגות, ותחזור על האוצרות שלך ותחזור לגוף שלך, מה שאתה רוצה תקבל. אבל הנשר אומר לך, אתה תחזור לגוף שלך, אתה תחזור לספינה, אתה תישאר שם. אבל אם אתה הקבצן העיוור, אתה בוא עמדי, אתה תקבל את החיים הטובים באמת. הם יקבלו את הגן עדן המזויף שלהם. שחשבו שזה גן עדן, אנחנו לא נגדם. אבל מצד האמת, זה לא באמת אוצרות. כי אם הנשר אומר לך, אתה בוא איתי, כי אני יש לי חיים טובים באמת, אז מי שלא נמצא עם הנשר בעצם לא חי חיים טובים באמת. זה בעצם שתי הדגשות שיש כאן. הדגשה ראשונה שצריך להבין, שכל הסיפור הזה של הלכו בספינות, והשתברו הספינות, וכל הדברים האלה, כביכול, רבי נחמן עשה את זה כאילו כאנלוגיה, שמתו, והגיעו לבית דין של מעלה, וחזרו, ואז אמר להם, תקום בתחיית המתים, וכו' וכו'. אבל כל הדברים האלה זה אנלוגיות על דברים שבעצם קורים פה בעולם הזה. זאת אומרת, עד כמה שכר יש לאדם בעולם הזה?
מצד הנשמה שלו. זה הכוונה שמצד האנשים שהם עלו למגדל, שהם מקבלים איזה שכל, מה יש להם, איזה סוגי הנאות יש להם. עכשיו, הדבר אחד צריך להבין שכל הסיפור הזה זה בעצם רלוונטי בעולם הזה. דבר שני שצריך להבין, שכל התענוגות והשעשועים